22 תלמידות תיכון התמודדו על התואר משרה עננה, בתקווה לפתוח אולי בקריירה של דוגמנות. בן שני ומוטי כהן עקבו אחרי היפהפיות. זה לא פשוט להיות מיס רעננה, צריך לעשות הרבה חזרות, לחשוב על תשובות טובות ולהיוולד עם הגנים המתאימים שימצאו חן בעיני השופטים. 22 נערות באו לאולם מופת ברעננה וניסו להגשים חלום. הרבה נשמות טובות ניסו לעזור להן בדרכן לתהילה. זה לא תחרות, מיס יוניברס, זה בסך הכל מיס רעננה. אנשים מנסים להשקיע את הכל בשבילכם, בשביל להוציא בחורה שתיים יפה, אולי יהיה לה צ'אנס להגיע. בכל מיני תחרויות, בכל מיני אירועים, להבא. אם לזה בגד לא יתאים לנו זמן? אין לא יתאים, זה one side לכולכם, אתם בדיוק נכנסות לבגד. לא לדאוג. ניהלו בפעם הראשונה לבמה, אבל חוץ מהצעדים המסובכים יש עוד שלב שמלחיץ את הבנות, שלב הרעיון. קשה לנחש מה תבחר המנחה לשאול, אבל צריך להתאמן. ערב טוב, שמך בבקשה. בת כמה את? לומדת? מה התוכניות לעתיד? לסיים צבא, ללכת לאוניברסיטה, ללמוד משפטים. מישהו ראה את הפלאפון שלי? מי לי שם של סופר אחד? תודה. היא אוהבת ספרות, היא לא נותנת לי אף סופר, את אוהבת את שייקספיר? היא לא יודעת מי זה, זה רחוב ברעננה, לא? איזה דוגמנית את הכי אוהבת? מיכאל הרבקו. מיכאל אבוס? תאמרי לי, את תלמידה טובה? יחסית בסדר. מה הממוצע הציונים שלך? 60. אני שואלת אתכם, 60 זה בסדר? אז אני מבקשת, בתנאי אחד שאת משפרת את הציונים, את עומדת את זה כאן כבל עם ועדה, את תשפרי את הציונים שלך? פתיחה, כל הכבוד. באחת בלילה הוכתרה המלכה, איילת אביב היא הבחורה הכי יפה ברעננה. טבעת יהלום, שעון, בגד ים וכרטיס טיסה הם רק חלק מהמתנות שלקחה איתה הביתה. והיא בכלל לא רוצה להיות דוגמנית. ואת חושבת שיש לך סיכויים לזכות? אני מקווה שכן. רוצה להיות דוגמנית שתהיה בגדולה? אני מעוניינת במשחק, אני נורא אוהבת משחק. אולי חשבה פעם שהיא רוצה להיות דוגמנית, אבל אחרי הערב הזה כנראה שהיא ויתרה על החלום. אני יושב בסטודיו וחולם על מה שאני רוצה, זה מה שעובר לציורים שלי, אומר האמן יהושע גריפית עם הצגת תערוכה מציוריו בבית יד לבנים ברמת השרון. מוטי כהן פגש אותו בסטודיו והוא מביא רשמים מן התערוכה. הסטודיו זה מין מכשיר סימולטור. אתה נכנס פנימה ואתה מדמה שאתה נוסע. אומנות זה משהו, זה סוג של פיקציה. זה לא החיים האמיתיים. אתה יושב בסטודיו וחולם, אז אתה יכול להמריא בעצם לכל מקום שאתה רוצה. אני יושב פה בסטודיו ואני יכול להטביע אוניות או להפיל מטוסים. זה החירות של האומן, לעשות מה שהוא רוצה. מכיוון שאני לא מתעסק עם הדברים עצמם, אלא דימוי שלהם, the sky is a limit, אפשר לעשות מה שרוצים.
ולפני שנסיים, תזכורת לשיש שבת, תוכנית סוף השבוע של זוויות. שיש שבת, תוכנית סוף השבוע של ערוצי זהב. כל שישי ושבת ב7:30 בערוץ 3. והשבוע נקדיש את שיש שבת לגיל הזהב. עוד נזכיר לכם את הטלמסר שלנו, שמספרו מופיע כעת על המסך, 03-5656-065. וגם את השידורים החוזרים בערוץ המקומי, ב8:30 וב10:30. נהיה אתכם כאמור בסוף השבוע, ועד אז מכולנו. ערב טוב, להתראות.